אני רוצה לדבר על קפלר, אני רוצה לדבר על מה שהניע את המחקר שלי, את המניע הראשון, אם נשתמש בשפה אריסטוטלית, ולנסות ולראות לאן זה לקח אותי בסופו של דבר. אז קפלר הוא אסטרונום, מתמטיקאי, חשוב מאוד בראשית המאה ה-17, אנחנו בעיקר מכירים אותו כי הוא גילה את שלושת חוקי תנועת כוכבי הלכת, שאחר כך היו הבסיס לפיזיקה הניוטוניאנית, וגם יש לו מחקרים באופטיקה, שנחשבים למאוד חשובים, עם ויכוח אם הוא גדול אנשי האופטיקה של ימי הביניים, או ראשון אנשי האופטיקה של העת החדשה. ואני הגעתי אליו כי את ה-MA שלי כתבתי על אופטיקה שבימי הביניים, ורציתי בדוקטורט להגיע לסוף הסיפור, כלומר לראות מה קורה בסוף, מי באמת עשה את זה. וכשהגעתי לספר האופטיקה של קפלר, ניסיתי להבין למה הוא כתב את זה, מה הניע אותו לכתוב את הספר הזה ב-1604, וגיליתי שתי תשובות ששתיהן נראו לי בעייתיות. אחת, סקרנות, כן? וצריך לחשוב על זה ב-1604. קפלר הוא מתמטיקאי החצר של רודולף השני, הוא ירש את האסטרונום הגדול טיכו בראהה, והוא על סף גילוי החוקים האלה של תנועת הכוכבים. כלומר, כבר יש לו את זה ביד, יש לו פחות או יותר ניסוח ראשוני של שני חוקים מאוד חשובים, שהכוכבים נעים במסילותיהם בצורה אליפטית ומתארים שטחים שווים בזמנים שווים. ופתאום הוא עוזב את כל הדבר הזה, את כל הפרויקט הגדול, שזה התפקיד שלו כאסטרונום, ומקדיש שנה שלמה לכתיבת ספר אב קרס, 400 ומשהו עמודים, של אופטיקה. וזה, סקרנות נשמע לי מוזר, כלומר, סקרנות זה דבר נחמד, אתה משאיר את זה לפנסיה, ואז אתה כותב ספר על אופטיקה. יש לך עכשיו ברגע, ביד, גילוי שאם היה אז פרס נובל, הוא היה מקבל עליו פרס נובל, ואתה עוזב את זה בשביל לכתוב אופטיקה, זה נראה לי מוזר. סיבה שנייה שאנשים שחוקרים נתנו, הייתה שהייתה בעיה בתצפיות. טיכו בראהה, אותו אסטרונום שקפלר ירש את מקומו, גילה שכשהוא צופה בליקוי חמה, דרך מכשיר שנקרא קאמרה אובסקורה או לשכה אפלה, הקוטר של הירח מצטמצם, כן? הירח מצטמק לו בזמן ליקויי חמה, וזה היה נראה לו מוזר, הוא נתן כל מיני הסברים, וקפלר עושה כמה תצפיות על ליקוי חמה בשנת 1600, ומזה הוא, ולכן הוא כותב את הספר על האופטיקה, כי בעצם זה על מכשיר אופטי. זה טיפה בעייתי, כי בכל הספר הארוך הזה, רק פרק אחד די קצר מתעסק בקאמרה אובסקורה. כלומר, ספר שלם בשביל משהו שב-30 עמודים אתה כותב מאמר, זה מנהג שלנו היום, שאנחנו מנפחים פסקאות למאמרים ומאמרים לספרים. במאה ה-17 הפאבליש או פריש עוד לא רבץ על כתפו של קפלר. אז למה לכתוב ספר באסטרונומיה? באופטיקה לאסטרונום. זה ליווה את זה גם חידה נוספת, או זה פחות עניין של חידה ויותר שאלה מתודולוגית, שליוותה אותי כבר באמת מה-MA. איך אני קורא בתור היסטוריון ספרים שהם מתמטיים מלפני ולפנים? כלומר, איך היסטוריון ניגש לספר שהוא כולו רישומים גיאומטריים ושההוכחות הגיאומטריות הן ברורות פחות או יותר, כל עוד הוא לא עושה טעות במתמטיקה, מה להיסטוריון יש להגיד על זה? ותוך כדי ניסיון לפענח את הספר הזה של קפלר, אספתי המון חומר ופחות או יותר לא ידעתי מה אני הולך לעשות עם זה. כלומר, זה תרגמתי קטעים, ניסיתי להסתכל פנימה, החוצה, ואז הסתכלתי על דף השער הזה של הספר, ופתאום ראיתי משהו מאוד מוזר. אני ככה אתרגם כלאחר יד את הספר, את השער, את הכותרות, ואז אולי נוכל לראות מה הבעיה. אוקיי. עד ויטליונם פרליפומנה. פרליפומנה זה תוספת או דברים שחסרים. דברים שחסרים אצל ויטלו. ויטלו היה איש מימי הביניים, פולני, שישב ברומא וכתב ספר גדול על פרספקטיבה, על אופטיקה,
שהפך להיות לספר הבסיסי באופטיקה בסוף ימי הביניים, במאה ה-13. אז דברים שלא נמצאים או דברים שחסרים או תוספות לויטלו. כותרת מוזרה כבר, שזה החלק האופטי של האסטרונומיה. כן? טוב, אני לא אתרגם מילה מילה, אבל פחות או יותר, החלק האופטי של האסטרונומיה. בכותרת גדולה זה השם של הספר. וזה כולל אז תצפיות דרך מכשירים, ארטיפיציוזה, אובזרבציוני, וכל מיני חישובים של הכתרים של השמש ושל הירח, עם דוגמאות מליקויי חמה שונים, ואז באותיות קטנות, שזה משך תשומת ליבי לראשונה, כמו כן הקורא ימצא בספר הזה, בין שאר הדברים החדשים, גם חיבור מאיר עיניים עוד יותר בקטן, למרות שזה באיטליקס, חיבור מאיר עיניים אודות הדרך שבה אנחנו רואים ואודות התפקיד של הנוזלים השונים של העין כנגד אנשי האופטיקה וכנגד אנשי האנטומיה. כן, בקטן קטן פתאום נוצר מין איזושהי תחושה שיש איזשהו פער בין הכותרת הגדולה לבין המהפכה שמתרחשת. ובעצם התחלתי לתהות על הדף שער הזה, למה בכלל לשחק עם הגודל של הכותרות, למה להצניע את ההישג הגדול, וקפלר לא היה איש צנוע בדרך כלל בכותרות שלו, כן, שככה זוכר מקריאה פה ושם, אז הספרים שלו נקראים האסטרונומיה החדשה, ההרמוניה של העולם, המסתורין של הקוסמוגרפיה, כן? ספרים עם כותרות מרשימות. פה הכותרת, החלק האופטי של האסטרונומיה, משהו לגמרי אנטי קליימקס, והדברים החשובים, ההישג המובטח, מוצנע בתוך הכותרת. אז בהתחלה זה קצת הזכיר לי כל מיני ציורים מסוף המאה ה-16, ראשית המאה ה-17, שבאמת משחקים, מי שמכיר את נפילתו של איקרוס של ברויגל, או ציורים אחרים, של בעיקר של אנשי הצפון, אבל לא רק, שבהם כאילו יש איזשהו נושא, הציור הוא לא הנושא של הציור, כן? הציור של איקרוס, איקרוס איזה זוג רגליים ששם מבצבצות בפינת התמונה, והנושא של הציור זה לכאורה עיקר שחורש את אדמתו. אז זה קצת הזכיר את המשחקים האלה, אבל ככל שהרהרתי בזה, יותר הבנתי שיש פה עוד דברים, שהכותרות עצמם הן מוזרות. כן, כלומר, ראשית, מה הדבר שחסר אצל ויטלו? ויטלו כותב ספר על אופטיקה, למה... וכותב ספר שבאמת האופטיקה של ימי הביניים נראתה כמדע שלם, מוצק ומשמעותי, לא היה שום סיבה לעשות בו מהפכה. כן, אם אנחנו ניקח את התזות של קון מהמבנה של מהפכות מדעיות, לא הייתה סיבה לעשות מהפכה, לא הייתה סיבה לצאת לרחובות, להקים בריקדות ולהפיל את המשטר. המדע עבד יופי, האופטיקה הסבירה את הכל, ויטלו באמת נתן פחות יותר תמונה מאוד מלאה. זה לא כמו באסטרונומיה שהיו המון בלגנים ובעיות והייתה מלאה בצרות כרימון. אז למה להוסיף משהו לויטלו? יותר מזה, פתאום הכותרת עצמה, החלק האופטי של האסטרונומיה, מתחילה להתחבר כבעייתית. מה זאת אומרת? האם לאסטרונומיה יש חלק אופטי? הרי הכוכבים נמצאים כל כך רחוק, אנחנו נמצאים פה, גם תזכרו, זה 1604, זה 6 שנים לפני הטלסקופ של גלילאו, הכוכבים נמצאים כל כך רחוק, בעצם אנחנו לא רואים אותם. כלומר, מבחינה אופטית, הגודל של אובייקט נקבע לפי, ביחס לגודל הזווית, והגודל של הזווית בינינו לבין הכוכב הוא כמעט אפס, כלומר, אם לא למעשה משואף לאפס, כלומר, הכוכב באיזשהו אופן לא ממש נראה. אז מה זאת אומרת להתעסק באופטיקה של האסטרונומיה? מה זה נותן לנו? ואז על זה המושג הזה של תצפית מלאכותית, תצפית דרך מכשירים, ארטיפיציוזה אובזרבציוני, כלומר אם אופטיקה עוסקת בעולם הקלאסי, בעולם של ימי הביניים, בעין האנושית, אז למה אני צריך להתעסק במכשירים? אופטיקה לא מתעסקת במכשירים. מכשירים זה קצת משחקים כאלה של מגיקונים וכל מיני טיפוסים מפוקפקים. האופטיקה מספרת לי איך העין רואה. היא לא מספרת לי על איך המכשיר מסתכל. אז כדי קצת להסביר את
בעייתיות ואת הדברים שקפלר עושה, אני אסתכל טיפה על ימי הביניים, גם זה ייתן איזשהו רמז למה שאמרתי קודם על איך היסטוריון מסתכל על טקסט מתמטי, ואני אסתכל על מחבר שנקרא ג'ון פקאם, נזיר פרנסיסקני אנגלי, שהגיע לתפקיד של הארכיבישוף של קנטרברי פחות או יותר בשנה שהוא כותב את הספר הזה, שכותב ספר טקסטבוק באופטיקה. גם כן אחד ויטלו היה הספר המלא, זה באמת היה יותר ספר שמאוד היה שימושי לסטודנטים בשנים, בשנה א' ב' שלהם באוניברסיטה, אפשר היה ללמוד אותו במקום ללמוד גיאומטריה, כלומר אפשר היה לקרוא אותו במקום גיאומטריה. ופקאם מתעסק בבעיה שהיא הבעיה של הקאמרה אובסקורה, קרני אור שעוברות דרך חריר, כן, תחשבו על חדר סגור, חריר קטן, אבל לא חייב להיות רק חדר, אנחנו יכולים להסתכל דרך גדר שעשויה שתי וערב, דרך החורים של הגדר. החריר יכול להיות בצורה ריבועית, כמו בגדר, אבל התמונה, הקטם האור שיפול על הרצפה, או על הקיר, או על מסך, קטם האור יהיה עגול. כלומר, לא משנה מה הצורה של החריר, במרחק מסוים, קטם האור יהפוך לעגול, ועולה השאלה למה. כלומר, אם הקרניים נעות בצורה ישרה, היינו מצפים שנקבל את התמונה של החריר על שהקטם אור יהיה בצורת החריר. אז פקאם אומר, חלק מהאנשים ייחסו את זה לצורה העגולה של השמש, כן? אבל אומר, זה לא קשור, כי אם זו הייתה הסיבה, הקרניים היו עגולות כבר מיד אחרי החריר, אחרי הפתח, ולא היו מתעגלות ככל שמתרחקות מהפתח. ואז הוא אומר, יש כאלה שנותנים סיבה מתמטית, כלומר, הקרניים חותכות אחת את השנייה, ואז נוצר, ובגלל זה נוצר במקום צורה משולשת, כמו בחריר המסוים הזה, במקום צורה משולשת, אנחנו מקבלים בסופו של דבר צורה עגולה, כמו צורת מקור האור, כמו צורת השמש. גם את זה פקאם דוחה, והוא אומר, מתמטיקה היא לא הסיבה. ופה אנחנו צריכים להתחיל לשים לב כיצד אנשי ימי הביניים ממשיכים להפריד בין מתמטיקה לפיזיקה. פה אנחנו שואלים לתופעה פיזיקלית, מדוע כתם אור מקבל צורה מסוימת, ולמרות שאופטיקה היא מדע מתמטי, ההסבר לתופעה הפיזיקלית לא יהיה מתמטי. ההסבר לתופעה המתמטית אומר לנו פקאם, I maintain therefore that intersection can contribute to roundness, but cannot serve as the whole cause. It should be recognized accordingly that the spherical shape is associated with light and is in harmony with all the bodies of the world as being to the highest degree conservative of nature, all parts of which it joins together most perfectly within itself. This is why a raindrop assumes roundness and therefore light is naturally moved toward this shape and gradually assumes it when propagated some distance. כלומר, הסיבה היא טבע האור, היא לא סיבה מתמטית, אני לא, החישובים המתמטיים או הדרך שבה הקרניים והזוויות שלהם חותכות זו את זה אינה הסיבה, הסיבה היא שהאור מטבעו אוהב להיות עגול. כלומר, הסיבה היא סיבה פיזיקלית. יש פה, ההשלכות של האמירה הזאת הן גם, כמו שאמרתי, הפרדה בין פיזיקה למתמטיקה, כלומר, הטבע הוא טבע ושם צריך לתת הסברים טבעיים, טבע האור וכן הלאה, ויש מתמטיקה שהיא עושה דברים אחרים, אבל גם יש פה איזו, ההשלכה של זה, זה שבאמת המקור האור, הכוכב, השמש, התמונה שאנחנו מקבלים על הרצפה היא לא תמונה שלו, היא תמונה של האור. לכן בעצם המכשיר לא מגלה לי דברים על השמיים. המכשיר מגלה לי, הוא פשוט איזושהי תופעה פיזיקלית של, שהאור מייצר, אבל היא לא קשורה לשמש או לירח או לכוכבים האחרים שאותם אני, בהם אני צופה דרך המכשיר. נאמר רק בהערת שוליים, הרלב"ד במאה, בראשית המאה ה-14, בערך 30-40 שנה מאוחר יותר, כותב על הקאמרה אובסקורה והופך אותה למכשיר אסטרונומי, והוא מאלה שכאן פקאם דוחה אותם, כי הוא רואה באמת את התמונה כתמונה של השמש. התמונה של שמקבלים על הרצפה או על המסך היא תמונה של השמש,
ולכן המכשיר יכול להיות מכשיר אסטרונום. קפלר נכנס לסיפור הזה ובעצם צריך לעשות שני דברים מבחינתו. אחד זה להציל את המתמטיקה, כלומר להראות שמתמטיקה, הוא כמתמטיקאי יכול להגיד משהו על תופעות פיזיקליות. זה חשוב לו גם כי זה אומר שהוא יוכל להגיד משהו אמיתי על השמיים. כן, זה כבר לא רק איזשהו תיאוריה מתמטית, איזשהו מודל מתמטי לגבי תנועת הכוכבים. הוא כמתמטיקאי, כאסטרולוג וכאסטרונום, השאיפה שלו זה להיות מסוגל להגיד משהו על השמיים שיהיה אמיתי ולא רק מודל. אמיתי גם מבחינה פיזיקלית. ולכן כשהוא פותח, הוא חייב להתמודד עם מה שפקה משאיר לו ולייצר תפיסה אחרת לגמרי של מה זה להתבונן בשמיים. וכשאנחנו פותחים את הספר של האופטיקה, אנחנו מגלים בהקדמה את המשפטים הבאים האלה. ככה הוא פותח את הספר. Astronomy, which deals with the motions of the heavenly bodies, principally has two parts. One consists of the investigation and comprehension of the forms of the motions, and is mainly subservient to philosophical contemplation. כן, זה פיזיקה. כן, שמדברים פה על פילוסופיה, הכוונה היא פילוסופיה של הטבע, מה שאנחנו היום קוראים פיזיקה. כלומר, חלק אחד של האסטרונומיה קשור לפיזיקה. The other, arising from it, investigate the position of the heavenly bodies at any given moment and has a practical orientation, laying the foundation of prognosis. כן? החלק השני שמחשב לנו איפה הכוכבים נמצאים במועדים שונים, הוא כבר שייך לאסטרולוגיה, הוא עוזר לנו לעשות תחזיות אסטרולוגיה. These two parts, ועכשיו החלק החשוב, these two parts fly up into the heavens, supported, as Plato used to say, by, as it were, a pair of wings, geometry and arithmetic, each of which serves both of the parts referred to, though geometry serves the contemplative part more, and arithmetic the practical part. כלומר, המטרה של ספר האופטיקה, להשתמש בגיאומטריה ובאריתמטיקה, אבל להשתמש במתמטיקה לכנפיים, שיובילו אותי כאסטרונום אל השמיים. החלק האופטי של האסטרונומיה זה בדיוק לצאת מול מה שאמרתי קודם לכן, שאני לא יכול לראות את השמיים, שהזווית שלי בין הכוכב לבין העין שלי שואפת לאפס. במקום זה אני מציע לכם אופטיקה שתהיה הכנפיים שיקחו אותי למעלה, שיביאו אותי אל השמיים. וכאן אנחנו צריכים לחשוב מאיפה הוא לוקח את ה... מושג הזה של כנפיים של האסטרונומיה. אז הוא מזכיר את אפלטון, ומי שמכיר את הפיידרוס יזכור את הנפש האנושית שמרחפת בשמיים רתומה לזוג סוסים ומכונפים. אבל איך הזיהוי של הכנפיים האלה עם גיאומטריה ואריתמטיקה? אז הראשון שמצאתי הוא פיליפ מלנקטון, שותפו של לותר בפרויקט של הרפורמציה הגרמנית, ואחד האנשים החשובים ביותר בעיצוב מערכת החינוך הלותרנית במאה ה-16, שכמובן קפלר התחנך בה, כלומר הוא מכיר את הסיפורים האלה, הוא מכיר את הספרים, הוא מכיר את המערכת, ופיליפ מלנקטון בהקדמה שלו לספר האריתמטיקה של יואכים רטיקוס, עוד תלמיד של קופרניקוס, אומר, האריתמטיקה והגיאומטריה הם הכנפיים של הנפש האנושית. קצת יותר קרוב לקפלר, אסטרונום אנגלי, תומאס דיגס, כותב לנו, whoever wears these platonic or to use a more accurate expression, mathematical wings, and heads upwards into the ethereal realm, leaving behind entirely the elemental region, will see that the star is much further away from the way than the place of the comets. וקפלר מכיר את זה כי לטיכו בראי, לבוס שאותו שהוא ירש את מקומו, יש ויכוח עם דיגס על הנושאים האלה. כלומר, הוא מכיר את הספר הזה. עכשיו, כאן בעצם אני אסיים עם מדוע קפלר כותב את הטקסט הזה, כי בעצם הדמות שעומדת מול הדיבורים האלה, אני חוזר לאותו איקרוס שהזכרתי קודם לכן. איקרוס הופך במאה ה-16 לדוגמה, לתבנית
ולהזהרה לאסטרונומים ולאסטרולוגים. איקרוס הוא זה שניסה לפרוץ אל מעבר לאופקי התפיסה האנושית, מאופקי החושים האנושיים, לראות את מה שאי אפשר לראות, להגיע אל השמש ולגעת בה, ולכן העונש שלו הוא הנפילה אל, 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 אל הים. ומה שקפלר מנסה לעשות זה להציע לנו את האפשרות איך לעוף למעלה בלי ליפול. יש בספרייה הבריטית מצאתי ספר שנקרא ספר של חברים, קצת כמו יומנים שהיינו ממלאים בסוף שנה, בסוף שנות הלימודים בבית ספר יסודי, שכל אחד היה כותב זיכרונות, על החלון ישבתי וכל הדברים האלה. אז במאה ה-17 מאוד נהוג שבני הצילים שיוצאים למסע הלימודי שלהם באירופה סוחבים איתם ספרון כזה, הרבה פעמים זה ספר שיש בו גם פתגמים וציורים, ודף אחד יש את למשל את הציור הזה, והדף השני הוא דף ריק שבו אנשים שונים כותבים להם מסרים, ברכות שלום, זיכרונות וכן הלאה. ויש בספר של בחור שוודי שפוגש את קפלר כנראה בראשית המאה ה-17, ומול התמונה הזאת של איקרוס, שנגד האסטרולוגיה, ככה הכותרת שלה, קפלר כותב, אף אחד לא נופל משדות הדשא הירוקים, כשהוא מסתכל על השמיים, ובעצם אומר, אני יכול לייצר, נותן בעצם את התחושה, אני לא צריך להיות איקרוס כדי להיות אסטרונום. אני יכול להגיע אל השמיים דרך האופטיקה. קצת איך הוא פותר את הבעיה של... והאופטיקה היא בכך שהיא יוצרת את אותם ארטיפיציוזה אובזרבציוני. כלומר, האופטיקה יוצרת את המכשיר, דרכו השמש מגיעה אליי. וכאן כשהוא כותב על, על פקאם, הוא כותב כך, several years ago, some light shone forth upon me out of the darkness of Pisanus. Pisanus, הוא מזהה את פקאם בטעות עם איזה מלומד איטלקי בשם פיזנוס, הוא פשוט לא ידע על פקאם, הוא חשב שזה אותו פיזנוס. כן, אגב, מגלוס. Since I was unable to understand the very obscure sense of the words from a diagram drawn in a plane, I had recourse to seeing with my own eyes, כן, אוטופסיה. שזה מהלך שהוא רוצה, זה ביטוי שמדבר על איזושהי התגלות שמול העיניים שאני רואה את הבלתי נראה. In space, I set a book in a high place which was to stand for a luminous body. Between this and the pavement, a tablet with a polygonal hole was set up. Next, a thread was sent down from one corner וכן הלאה. הוא בונה מודל שהוא בעצם מודל, כמעט מודל מחשבה, כי באמת זה קשה מאוד להחזיק את הספר ולמתוח את החוטים לבד, אלא אם כן אשתו עזרה לו, ואז הוא רואה איך הקמרה האובסקורה עובדת. והוא מבין מתוך זה, ובזה נסיים, שזו הדרך היחידה לדעת על משהו שקורה בשמיים, that happens in the sky, זה דרך הקמרה האובסקורה, כי מה שמאפשרת לנו זה avoiding the adequacy of the eyes, כלומר אופטיקה היא כבר לא על העיניים כי העיניים הם inadequate בשבילה, האופטיקה היא על המכשיר שמאפשר לנו לראות את מה שקורה בשמיים ולעקוף את העין, ובכך יוצר את המהפכה של הנראות, ולכן צריך לכתוב ספר באופטיקה לפני האסטרונומיה. תודה.